צער וכאב, מי שקורא את הפרשיות הללו של שלח לך אנשים וקורח, קצת לב יהודי לא נשרף לו הלב, לראות אנשים כל כך גדולים, כל כך מופרשים לכאורה מענייני העולם הזה, עד כדי כך ששואל הבעל שם טוב הקדוש, שאיך יכול להיות שהמרגלים הגדולים הללו, כל כך ענקיים שנבחרים בקפידה על ידי משה רבנו, נופלים לתהום הנשייה, מה קרה להם? מה קרה להם? אומר הבעל שם טוב הקדוש, שהכוונה שלהם הייתה לשם שמיים. הם אמרו, ארץ אוכלת יושביה היא. אומר הבעל שם טוב, מה זה ארץ אוכלת יושביה היא? אנחנו היום במדבר. ענני כבוד, מהרה של מרים, מן, עננים מחפשים לנו את הבגדים, מגעצים, הבגדלים גודלים איתנו, בקיצור, נמצאים בגן עדן. יכולים רק ללמוד תורה, לא ניתנה תורה אלא אוכלי המן בלבד, לא צריך להתעסק בכלום. ארץ אוכלת יושביה, הארציות תאכל אותנו. נצטרך לקנות, לבנות, לזרוע, לקצור. לא יהיה לנו זמן ללמוד תורה, הארציות תאכל אותנו. לא רוצים להיכנס לארץ ישראל. גדול ועצום. אבל אל תשכחו ידידיי, אחים שלי יקרים, תקשיבו טוב. כל הכוונות שלך שיהיו הכי יפות שיכולות להיות ברגע שהם נגד הרצון הקדוש ברוך הוא, תדע לך שפה נהפכת להיות מורד ובוגד. מעשיך, כוונותיך רצויות, מעשיך אינם רצויים. הכוונות שלך יכולות, דרותיי, אחד המשפטים ששמעתי ברחוב, אולי אני יכול להגיד עליהם, וואלה, המשפט הזה אולי קולע קצת למטרה, הדרך לגיהנום רצופה כוונות טובות, פצצה של משפט. יש כל כך אנשים כל כך, ואני התכוונתי. הלו, בתפילה תעשה כוונות, ותפסיק לבלבל את המוח. ביקשו ממך משהו לעשות, תעשה. גם לאדם הראשון היה כוונות באכילת עץ הדעת. גם לשלמה המלך הייתה, כי היו כוונות נוראות, מסביר רבנו הארי, בזה שהוא עבר על לא ירבה לו נשים. אבל הוא עבר על רצון השם. חז"ל במסכת סנהדרין אומרים, נוח היה לו לשלמה המלך, שלמה שנאמר בו, וישם שלמה על כיסא השם. רבותיי, כיסא השם, מלמד שמלך על העליונים, כשם שמלך על התחתונים, אין אדם שנאמר עליו על המילים האלה, כיסא השם. אין. שלמה המלך, כל החוכמה שלו. כל העולם באו לראות את חוכמתו, מלכת שבא, מי לא בא? היו נופלים. נוח היה לו לשלמה המלך, שיהיה גורף בבין כל ימיו. שמעתם? אינסטלטור. צולל בג'ורה, מוציא עכבר תקוע. עדיף לך, ולא יאמר עליו מקרא זה. ויהי לעת זקנת שלמה נשב איתו את לבבו. שמעת? הפסוק הזה, אם נכתב עליך, לא שווה מה שאתה קוראים לך שלמה המלך. לבבו! הלב נטע! זהו. לא טוב. אתם יודעים איזה פחד? אנחנו צריכים להיות שורים, אשר האדם מפחד תמיד. יש לנו כוונות ורצ... הכל יפה, אח שלי. מה בלב, מה יעשה? איפה הידיים שלך עוד חוז? מה אתה עושה במציאות? עזוב אותי, התכוונתי ואני... הכל הכוונות יפות אח שלי. מה יצא למעשה?